תפילה להניחי עטוף, ולפני אדוני ישפוך שיחו. אדוני שמעה תפילתי ושבעתי אליך תבוא, אל תסתר פניך ממני ביום צר לי. עטה אלי אוזניך ביום אקרא מהר ענני, כי חלו ועשן ימי ועצמותי כמוקד ניחרו. וככה עשב ויבש ליבי, כי שכחתי מאחון לחמי. מכל אנחתי דבקה עצמי לבשרי, דמיתי לקעת מדבר, הייתי ככוס חרבות. שקדתי ואהיה כציפור בודד על גג, כל היום חרפוני אויבי, מעוללי בי נשבעו. כי אפר כלחם אכלתי, ושיקובי בבכי מסכתי. מפני זעמך וקצפך כי נשאתני ותשליכני. ימי כצל נטוי ואני כעשב יבש, ואתה אדוני לעולם תשב וזכרך לדור ודור. אתה תקום תרחם ציון, כי עת לחננה כי במועד. כי רצו עבדיך את אבניה ואת עפרה יחוננו, ויראו גויים את שם אדוני וכל מלכי הארץ את כבודך. כי בנה אדוני ציון נראה בכבודו, בנה אל תפילת הערער ולא בזה את תפילתם. יכתב זאת לדור אחרון, ועם נברא יהלליה. כי השקיף ממרום קודשו אדוני משמיים, אל ארץ ציפית לשמוע אנקת אסיר, לפתח בני תמותה, לספר בציון שם אדוני ותהילתו בירושלים. ויקבץ עמים יחדיו וממלכות לעבוד את אדוני. עינה ודרך כוחי כי צר ימי, ומר אלי אל תעלני בחצי ימי. בדור דורים שנותיך לפנים הארץ יסדת, ומעשה ידיך שמיים. המה יאבדו ואתה תעמוד, וכולם כבגד יבלו, כלבוש תחליפן ויחלוקו. ואתה הוא ושנותיך לא יתמו, בני עבדיך ישכונו וזרעם לפניך ייכון. הללויה, הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. מי ימלל גבורות אדוני, ישמיע כל תהילתו. אשרי שומרי משפט, עושה צדקה בכל עת. זוכרני אדוני ברצון עמך, פוקדני בישועתך. לראות בטובת בחיריך, לשמוח בשמחת גוייך, להתעלל עם נחלתך. חטאנו עם אבותינו, האבינו הרשענו. אבותינו במצרים לא השכילו נפלאותיך, לא זכרו את רוב חסדיך. ויאמרו על ים בים סוף, ויושיעם למען שמו, להודיע את גבורתו. ויגער בים סוף, ויחרב ויוליכם בתהומות כמדבר. ויושיעם מיד שונא, ויגאלם מיד אויב. ויכסו מים צריהם, אחד מהם לא נותר. ויאמינו בדבריו, ישירו תהילתו. מיהרו שכחו מעשיו, לא חיכו לעצתו. ויתאבו תאווה במדבר, וינסו אל בישימון. ויתן להם שאלתם, וישלח רזון בנפשם. ויקנאו למשה במחנה,
לאהרון קדוש אדוני, תפתח ארץ ותבלע דתן, ותכס על עדת אבירם, ותבער אש בעדתם, להבת אלא את רשעים. יעשו עגל בחורב, וישתחוו למסכה, וימירו את כבודם, בתבנית שור אוכל העשב. שכחו אל מושיעם, עושה גדולות במצרים, נפלאות בארץ חם, נוראות על ים סוף. ויאמר להשמידם, לולא משה בחירו, עמד בפרץ לפניו, להשיב חמתו מהשחית. וימאסו בארץ חמדה, לא האמינו לדברו, וירגנו בעוליהם, לא שמעו בקול אדוני. וישא ידו להם להפיל אותם במדבר, ולהפיל זרעם בגויים, ולזר אותם בארצות. ויצמדו לבעל פעור, ויאכלו זבחי מתים, ויכעיסו במעלליהם, ותפרוץ בם מגפה. ויעמוד פנחס ויפלל, ותעצר המגפה. ותחשב לו לצדקה לדור ודור עד עולם. ויקציפו על מי מריבה, וירע למשה בעבורם, כי אמרו את רוחו ויבטא בשפתיו. לא השמידו את העמים אשר אמר אדוני להם, ויתערבו בגויים וילמדו מעשיהם, ויעבדו את עצביהם, ויהיו להם למוקש. ויסבחו את בניהם ואת בנותיהם לשדים, וישפכו דם נקי, דם בניהם ובנותיהם, אשר זיבחו לעצבי חנען, ותחנף הארץ בדמים. ויטמעו במעשיהם, ויזנו במעלליהם. ויחרף אדוני בעמו, ויתעב את נחלתו. ויתנם ביד גויים, וימשלו בהם שונאיהם. וילחצו מויביהם, ויקנעו תחת ידם. פעמים רבות יצילם, והמה יאמרו בעצתם, וימוקו בעוונם. וירא בצר להם בשומעו את רינתם, ויזכור להם בריתו, וינחם כרוב חסדיו. ויתן אותם לרחמים לפני כל שוביהם. הושיענו אדוני אלוהינו, וקבצנו מן הגויים, להודות לשם קודשך, להשתבח בתהילתך. ברוך אדוני אלוהי ישראל מן העולם ועד העולם. ואמר כל העם אמן. הללויה.